מה עוד אני יכול לספר לכם מהתקופה של הרווקות? הייתי בטינדר תקופה, זה היה מוזר, זה היה מוזר, אבל רציתי לנסות את הדבר הזה. זה מצחיק, כי שמתי תמונה שלי שהיא מאוד ברורה, וחבר טוב אמר לי, מה, אתה באמת שם תמונה שלך? זה לא לעניין. כי אמרתי לו, למה? הוא אומר, אתה מפורסם, זה פדיח, אני לא אכפת לי, יודעים שאני גרוס, שמתי תמונה שלי, אבל אז טינדר חסמו לי את הפרופיל, כי נשים דיווחו שזה פרופיל מזויף, זה תמונה תמונה. לפני שחסמו לי, מישהו עוד הספיקה לכתוב לי, נו באמת, נראה לך שנאמין שזה הפרופיל טינדר של עידן אלתרמן? כתבתי לה, נראה לך שאם לא הייתי עידן אלתרמן, הייתי בוחר לשים תמונה של עידן אלתרמן! הייתי שם עידן המדי! גם הגברים היו רוצים אותי!